בעזרת השם נעשה ונצליח, השם עלינו בחמה והרוויח, ששפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. אנחנו בחסדי השם יתברך, בנות יקרות, נדבר היום על הנושא של מסירות נפש. אנחנו בימים לפני הגאולה, ברוך השם, יום רודף יום, פיגוע רודף פיגוע, מצב לא פשוט בכלל, טילים, הבנתי, היום היה מתח של טילים, רציני, השם ירחם על עמו ישראל, לא פשוט בכלל, לא פשוט בכלל, ואנחנו צריכים להבין שאנחנו צריכים להחזיק חזק, ונאמר שאנחנו, הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו אחרית כראשית, אנחנו צריכים להסתכל על גאולת מצרים וקצת להסיק מסקנות לגבינו, לגבי מה שהולך להיות, ומי יחזיק מעמד, ומי לא יחזיק מעמד. ובעזרת השם יתברך, אנחנו צריכים להבין שהכל מתחיל ונגמר ביכולת שלנו להחזיק חזק חזק בחבל. בחבל של הקדושה, בחבל של התורה, בחבל של החוקים ולמשפטים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו להיות דבוקים חזק, כי תבינו, החגורה מתהדקת. הקדוש ברוך הוא באמת מנענע את החבל, ואתם שומעים את כל כך הרבה צרות שאנשים עוברים, כל כך הרבה בעיות, כל כך הרבה תקלות, כל כך הרבה באסונות, רחמנא ליצלן, אנשים מרחם באמת על עמו ישראל, לא, זה לא פשוט. באמת נשאלת השאלה, מי יחזיק מעמד, ומה זה אומר באמת להחזיק מעמד? אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, כה תאמר לבית יעקב, ותגד לבית ישראל. אומר רש"י על הפסוק הזה, כה תאמר לבית יעקב, ותגד לבית ישראל, לבית ישראל. אומר רש"י, תפרט להם את החוקים שלי, את התורה, את העונשים. רש"י אומר, תאמר להם עונשים ודקדוקים. מפרש לנו רש"י, מה זה אומר? כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. מה זה אומר? תפרט להם את החוקים ואת המשפטים שלי, את התורה, את העונשים. תאמר להם עונשים ודקדוקים, זאת הכוונה. לא תספר להם עכשיו סיפורים, תגיד להם בדיוק למה אני מתכוון. ואומר המלבים הקדוש, במכת חושך היו לישראל אור במושבתם. כולנו יודעים שהיה להם אור, נכון, במכת חושך? שאיר להם אור שבעת הימים. מה זה אור שבעת הימים? אומר לנו המלבים הקדוש, הקדוש ברוך הוא הראה להם מה יהיה איתם עד הסוף של הדורות. הראה להם, במשך כל הימים האלה של מכת חושך, הראו להם מהשמיים בדיוק מה הולך להיות עד ביאתו של משיח צדקנו, עד סוף הדורות. הראו להם את השואה הארורה, את כל השישה מיליון שנהרגו וחרפו את נפשם, את כולם, את כל מי שנספה, את כל גירוש ספרד. הראו להם את החורבן של בית ראשון, את החורבן של בית שני, את הגזרות של המן, את כל מה שאנחנו עתידים לעבור. תבינו, זה מה שהראו להם. את כל החורבן. 80% שראו מה שהולך להיות, אמרו לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא רוצים. אנחנו לא מעוניינים, אנחנו לא רוצים. איך אנחנו נחזיק, איך נחזיק מעמד? עם שואה כזאת קשה, עם כל הגלויות, עם כל הקשיים, עם כל הצרות, עם כל הבעיות, עם כל הדמעות. איך? אנחנו לא רוצים. אנחנו לא רוצים. ונשארו, גבורתם הייתה במצרים. ו-20% אמרו, אנחנו איתך. 20% אמרו לקדוש ברוך הוא, השם, אנחנו רואים הכל. אנחנו רואים את כל אלה שצעקו שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, וקפצו לכבשן האש. אנחנו רואים את כל הנהרות של הדם שהיו בחורבנות של הבית. אנחנו רואים הכל, רואים, רואים, אבא. אנחנו רואים את המן, רואים את הגזרות, גירוש ספרד, את כל הצרות שאנשים עברו, ושהבעלים עברו, ושהילדים עברו, וכל מי שנעקדו על קידוש השם, אנחנו רואים הכל, אבא. ואף על פי כן אנחנו איתך. אף על פי כן 20% בנות יקרות אמרו, אנחנו איתך, השם, אנחנו לא עוזבים את החבל. גם אם חס ושלום יהיה קשה, גם אם חס ושלום יהיה אסונות, חס ושלום אף אחד מסלק אסוני ישראל, גם אם חס ושלום יהיה טילים ויהיה בעיות ויהיה צרות, וכל הנבואות הלא פשוטות שאנחנו קוראים בתורה הקדושה שלנו, אף על פי כן, אבא, אנחנו לא עוזבים ידיים, אנחנו לא מרפים, אנחנו לא עוזבים את החבל, אנחנו איתך, הקדוש ברוך הוא. ושנדע לנו כולנו, כל אחת ואחת מאיתנו, שאנחנו נמצאים באמת לפני הגאולה, ואנחנו צריכים להחזיק מעמד, גם נראה דברים שהם לא פשוטים.
ואומרים גם שיראו לנו דברים וכל מיני דברים שהם מוזרים והזויים, אף על פי כן אנחנו צריכים להחזיק חזק, בנות, להחזיק חזק, שמה זה אומר, מה אמר משה רבנו? את החוקים ואת המשפטים. זה מה כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל. אתה תגיד להם את החוקים ואת המשפטים, שאתם תחזיקו מעמד. אתם צריכים להחזיק בתורה הקדושה. לפעמים אנשים חושבים שחוקים ומשפטים זה לא משהו שהוא כך רלוונטי לימינו. וכמו שלא מזמן איזה מישהי אחת פנתה אליי ואמרה לי, החוקים, מישהי כביכול דתייה, החוקים מיצו את עצמם. ככה היא אמרה, זה מיצה את עצמו, כל הנושא הזה של החוקים, כל הנושא הזה של היהדות, כל הנושא הזה של הרבנות, זה מיצה את עצמו, זה כבר לא שייך. אנחנו, היא אמרה לי, אנחנו בונים אמנה, אמנה שמושתתת רק על ואהבת לרעך כמוך. אז אמרתי לה, אז את רפורמית, את בונה לעצמך כביכול תורה חדשה, מקומך לא איתנו, אני מאוד מצטערת. אנחנו צריכים לדעת, אנשים כאלה לא יחזיקו מעמד, כי כשאנחנו עמדנו על בהר סיני ואמרנו נעשה ונשמע, אנחנו התכוונו לכל מילה, שאבא אנחנו נעשה ואנחנו נשמע, כל מה שתגיד לנו אנחנו נעשה, גם אם זה לא מתאים לי, גם אם זה לא בא לי, גם אם זה נורא נורא קשה לי, גם אם זה ממש לא מסתדר לי בלוח הזמנים, אני אעשה, גם אם זה אומר שחס ושלום, כולנו נהיה בבתים יום אחד, אנחנו עדיין מחזיקים בחבל של התורה, אנחנו עדיין מחזיקים בחבל של הקדושה, אנחנו עדיין מחזיקים בחסד, אנחנו עדיין מקיימים את התורה קלה כבחמורה, כן, מי יותר מי פחות, מי שצריכים ללמוד בעזרת השם את ההלכות, אבל אנחנו עדיין יודעים, אנחנו לא עוזבים את החבל, התורה שלנו היא לא תלוית מצב, 80% אמרו לקדוש ברוך הוא שם אנחנו לא מעוניינים, זה כבד עלינו, זה קשה, קשה לנו מדי, לא רוצים, לא רוצים. הקדוש ברוך הוא אומר, הגאולת מצרים היא תהיה כמו הגאולה האחרונה, אנחנו צריכים להחזיק מעמד, אנחנו צריכים לדעת שרק 20, מתוך בחירה אישית שלהם, מתוך בחירה אישית, אמרו, 20% אמרו אנחנו רוצים, 80% בחרו, לא רוצים, לא רוצים. והחבל הולך ומתהדק, שלא תטעו, החבל הולך ומתהדק, ואנחנו, יש לנו מתחים, יש לנו פיגועים, יש לנו התראות, וערבים כבר, אנחנו רואים אותם עם חופשים, עם אקדחים ברחובות, עם רובים, זה כבר לא, אין הרתעה בכלל. אל תסמכו על צה"ל. כל הכבוד לחיילים שאני אוהבת אותם, אין מה לעשות, אבל לא לסמוך על אף אחד, רק על אבינו שבשמיים. מי ינצל? מי שיעסוק בתורה ובגמילות שקט. מי ינצל? מי שיעסוק בתורה ובגמילות חסדים. מה זה יעסוק בתורה? הווה אומר יקיים את התורה. יקיים את התורה, שלא תטעו לרגע. אין לנו את הפריבילגיה לחתוך חלק מהתורה או לעשות לעצמי הנחות או לקחת נפה ולהגיד לי זה אני רוצה וזה אני לא רוצה. זה מתאים לי, זה לא מתאים לי, זה בא לי, זה לא בא לי, זה לא קיים. זה לא קיים. מסופר על הרב מאיר בירנבוים, שכשהוא התגייס לצבא ארצות הברית, הגיעה ארוחת הבוקר הראשונה שלו בצבא. אגב, הוא היה החייל היהודי הראשון שנכנס לגרמניה בסוף מלחמת העולם השנייה למחנה הכפייה בוכנוולד. הוא היה החייל הראשון היהודי. אז הוא התגייס לצבא ארצות הברית, הגיעה ארוחת הבוקר הראשונה שלו בצבא. הוא ישב בחדר האוכל ומצא לעצמו אוכל כשר לאכול. לאחר מכן הוא רצה לברך, אבל הוא ידע שיש חוק צבאי, תקשיבו טוב, שאסור לשים כיסוי ראש בתוך מבנה סגור. זה חוק. הוא אמר, איך אני אברך? איך אני יכול לברך בלי לשים כיסוי ראש על הראש? איך? זה לא יכול להיות. חשב לעצמו, הרב שלי לימד אותי שתמיד את הצעד הראשון תעשה ברגל ימין, כי הצעד הראשון הוא זה שקובע. החליט שהוא לא מפחד מאף אחד. הוציא את הכיפה מהכיס, הניח אותה על ראשו וברך ואכל כשראשו מכוסה. תוך כדי שהוא אוכל, הוא שומע מישהו מאחורה קורא לו, מייק, מייק, תגיד לי, מאיפה יש לך את האומץ לשים את הכיפה על הראש? ענה לו הרב את האמת, אני לא יודע מאיפה יש לי את האומץ, אבל היה לי את האומץ. הרגשתי הרגשה טובה שלא מעניין אותי מה קורה מסביב. יום אחד נכנס המפקד לחדר האוכל, מביט ברב בירנבוים, וכמעט שרף אותו עם העיניים שלו, מביט על הכיפה שלו ואומר לו, תגיד לי חייל, האם אתה יודע שיש חוק צבאי שאוסר על כיסוי ראש בתוך מבנה צבאי סגור? אמר לו, כן.
אמר לו, אתה יודע איזה מספר תקנה זאת? אמר לו, כן, תקנה 207 לוחסן 1. המפקד רתח מזעם ואמר לו, תיכנס אליי מחר מיד למשרד. החייל נכנס אליו למשרד אחרי ארוחת בוקר, המפקד ישב שם והיה מוכן להעניש אותו. הוא אמר לו, מעולם לא נתקלתי בחייל חצוף וגרוע כמוך. מילא אם לא היית יודע את האיסור, ניחא. מילא אם לא היית יודע את המספר תקנה, ניחא. ואתה יודע שזה אסור וגם יודע את המספר תקנה שזה אסור. ואתה יושב בתוך מבנה סגור עם כיפה על הראש? מחר יש לך משפט בבית המשפט הצבאי ואני מציע לך לגשת לעורך דין שיכול לייצג אותך. ואני מציע לך להכין כתב הגנה טוב טוב, כי אם תואשם אתה תהיה במאסר במשך תקופה ארוכה. סיפור אמיתי. החייל מאיר בירנבוים יצא במשרד המפקד במפח נפש. למחרת התייצב בבית המשפט הצבאי. השופט ניגש למקום והתיישב, דפדף בדפים, וביקש מהתובע לומר את דברו. התובע אמר את העבירה על מה הסעיף על החוק, שהוא עבר על החוק. השופט חוזר לעורך דין, שואל אותו, איזה כתב הגנה אתה עשית? העורך דין מושך בכתפיים שלו ואומר, אין לי כתב הגנה. השופט מסתכל בפליאה במאיר בירנבוים ואומר לו, תגיד לי, מה, לא סידרת כתב הגנה? כתב התביעה חזק, איך לא סידרת כתב הגנה? רבי מאיר שתק, פנה אליו השופט ושאל אותו, יש לך הסבר למה שעשית? הרב בירנבוים מספר, לפתע קיבלתי ביטחון עצמי. הייתה לי עזות לקדושה, נעמדתי על הרגליים ואמרתי לו, כן, כשהשביעו אותי לבוא לפה ולהיות חייל בארצות הברית, נוסח ההשבעה היא שאני מקבל על עצמי מחויבות להיות נאמן לאלוקים ולארצות הברית של אמריקה. ככה השבעתם אותי. אבות האומה שמו את אלוקים לפני ארצות הברית של אמריקה, אז ככה גם אני נהגתי. והתיישב במקום. שופט היה בהלם, הוא רץ לבדוק את הנוסח של ההשבעה, אם זה הנוסח של ההשבעה. אחרי שהוא בדק, הוא ראה שבירנבוים דייק בנוסח שלו, קם על הרגליים ואמר, אף פעם לא היה פה חייל שיצא זכאי בדין מבלי להגיש כתב הגנה, אבל אתה הראשון שתזכה בדין, כי שמת את אלוקים לפני צבא ארצות הברית. כך קבעו אבות האומה לנהוג. תראו מה זה מסירות נפש של בן אדם שאומר, אני רוצה לקיים את התורה ולא מעניין אותי מי עומד מולי, זה בכלל לא מעניין אותי. אני רוצה לקיים את הציווי של השם ולא מעניין אותי מי עומד מולי. אני רוצה ללכת בצניעות ובכלל לא מעניין אותי מי עומד מולי. אני רוצה לעשות הרצון של השם. כשהראו להם את אור שבעת הימים, כשהראו להם השם מרחם, את מה עם ישראל הולך לעבור. אז 20% אמרו, אנחנו עושים ולא מעניין אותנו משום דבר. לא מעניין אותנו מי עומד מולנו. בגלל זה הקדוש ברוך הוא אומר לנו, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה, שהכל קשה, שהכל חשוך, שיש חושך, ששום דבר לא ברור, שום דבר לא מובן, שום דבר לא הגיוני, אבל השאלת השאלה, מי עכשיו יחזיק מעמד? מי עכשיו יתפוס בחבל? מה זה החבל הזה? זה התורה. זה התורה. מה זה אמונה? זה אני מאמינה בשם. אני מאמינה בחוקים, בתורה, במצוות, במשפטים, במה שאבא אמר. אנחנו אמרתי לכם, אנחנו מאמינים בו, אבל אנחנו לא מאמינים לו. אנחנו מאמינים בו שהוא קיים. אנחנו לא מאמינים לו כשהוא אומר שהוא גם יעניש. זאת אומרת שגם יעניש, בנות יקרות, 80% אמרו אנחנו לא רוצים, אנחנו מלכתחילה לא נכנסים למקום הזה, למקום הקשה הזה. אנחנו מבחינתנו יש לנו אהבה שתלויה בדבר. מי שיחזיק מעמד, זה, תבינו, זה אהבה שאינה תלויה בדבר. השם, אנחנו איתך, בארץ לא זרועה, עם כל הקושי, אנחנו נקיים את התורה. לא מעניין אותנו מה, לא מעניין אותנו מי, זה לא מעניין. אנחנו שומעים דברים כאלה קשים, שומעים, מה, איפה היה השם חס ושלום, כן, בשואה, איפה? אמונה זה להבין שאני לא מבינה את החוקים של השם, אבל אף על פי כן אני הולכת איתם עד הסוף, שאני לא מבינה למה, אבל אני אף על פי כן אני הולכת איתך השם, אני עושה כי אתה ציווית אותי לעשות, אני עוצה אבא, כי זה מה שאתה ביקשת ממני. כה תאמר לבית יעקב, אתה אמרת לנו, אבא.
ותגד לבני ישראל, אתה אמרת לנו את הדברים, אתה אמרת לנו את החוקים ואת המשפטים, ואנחנו אחריך, אתה אמרת לנו את ההלכה, נתת לנו את השולחן ערוך, נתת לנו, ואנחנו איתך. יש כאלה שלא רצו, אמרו, אנחנו לא רוצים, אבא, אנחנו רוצים בתנאים שלנו. אי אפשר להציב לקדוש ברוך הוא תנאים. בנות, אי אפשר להציב לקדוש ברוך הוא תנאים, אומר לנו הרמב"ן הקדוש, אסור לך לשכוח אפילו יום אחד את מעמד הר סיני, את קבלת התורה. אסור לך לשכוח. ונשאלת השאלה, מי יחזיק מעמד? מי תעדיף להישאר עם החצאיות הקצרות שלה? מי תעדיף להיות בלי גרביים? מי תעדיף לא לעשות מים אחרונים? מי עדיף לא שבת איך שאני רוצה? מה שבא לי אני עושה, דתי לפי דעתי. בואו נראה מי יחזיק מעמד. כי תבינו, זה לא הולך להיות קל, זה לא הולך להיות פשוט. בעזרת השם, אבל כולנו נחזור בתשובה, והכל יהיה ברחמים, אמן. בשורה לאדמור מצאנז, שאחרי השחרור, אתם יודעות שהוא אמר, הוא אמר, יסור יסרה נהיהו למוות לא נתנני, היסורים הכי גדולים שלי, אבא, שלא נתתי לי למות על קידוש השם. לא נתתי לי למות על קידוש השם, ריבונו של עולם, סליחה. לא, ריבונו של עולם, לא נתת לי למות על קידוש השם, איך זה יכול להיות, השם, איזה ייסורים יש לי, ייסורים קשים יש לי. ואומר האדמור מצאנז, אחרי שהשארת אותי בחיים, השם, אני אבקש שתפתח לי שערי צדק ורחמים, ותיתן לי את הכוחות הדרושים בכדי להודות לך, ולפרסם את אמונת ייחודך בעולם. אני רוצה כוח למה? לפרסם את האמונה שלך בעולם, לפרסם את זה שאתה היחיד בעולם, שמלכותך בכל משלה, שאתה השם, שאתה מלך מלכי המלכים. אבל איך אתה מחזיק מעמד, ריבונו של עולם? איבדת את הכל. איך אתה מחזיק מעמד? אני מחזיק חזק בחבל, כי אני הייתי מ-20% האלה שיצאו במצרים ואמרו נעשה ונשמע, אבא, אנחנו הולכים איתך אחריך באש ובמים. אבא, אנחנו לא מוותרים עליך. אבא, אנחנו לא עוזבים את החבל. אבא, כמה שיהיה קשה, אנחנו איתך. כמה שיהיה כואב, אנחנו איתך. כמה שיהיה לא הגיוני, אנחנו איתך. כמה שבבית קשה לי, אף על פי כן, אני איתך. אבא, שכל המציאות, שכל החיים שלי, הכל, הכל הפוך. אף על פי כן, אבא, אני איתך. אנחנו אומרים, עליך הורגנו כל היום. אבא, עליך הרגנו כל היום, אנחנו מוסרים נפש, אנחנו נעשה ואנחנו גם נשמע, אנחנו ניפטר מכל החצאיות הקצרות, אנחנו נלך עם כל מה שאתה מבקש מאיתנו, אבא. אנחנו נעשה את הכל, אבא, בכדי שתגיע הגאולה, אנחנו נעשה את הכל להחזיק חזק בחבל. וכל החברה נגדנו, כל החברה אומרת לנו הפוך, כל המדיה, כל היצר הרע, כל המרעין בישין, כל מה שהולך היום זה השם, באמת השם מרחם על עמו ישראל. כל השקר הזה שאנחנו חיים בו, אנחנו חיים בשקר גס, אנחנו חיים בשקר, גם שקרים לנו במצח נחושה, ולפעמים זה גם בתוך הבתי ספר, בתוך התלמודי תורה, שאנשים עם השקפות שגויות כל כך, זה מפחיד, זאת אומרת, כאילו מה, אתה חרדי או שאתה שחקן? אתה חרדי או שאתה שחקן? איך זה יכול להיות? אמרנו, השם, אנחנו איתך באש ובמים. סופר שאדמור מצאנז, היום אחד שהגרמנים פוצצו בית מדרש שהיה שם, והיהודים עמדו בצד, והם היו אמורים לפנות את הבלוקים. והקף של הטרקטור הרים את ההריסות. אדמור מצאנז עמד עם כולם וראה את הקף מרימה ספר תורה קרוע. איך שהוא ראה איזה בנות, מיד התעלף, קרס. אורי, תראה מה זה. לקח להם הרבה זמן להעיר אותו. לא הצליחו להעיר אותו. אורי, תראה מה זה. הוא איבד אישה ו-11 ילדים ולא התעלף. איבד אישה, 11 ילדים, והוא לא קרס. הוא לא התעלף. הוא ראה ספר תורה, הוא התעלף. הוא איבד הכרה. אין כלום. אם אין לי תורה, אין לי כלום. אם ספר תורה קרוע, אין שום דבר בעולם. כלום. זה אדם שיודע, אני מחזיק בחבל, אבל ריבונו של עולם, אין לך ילדים. לא לפחד בישראל, אין שלנו רק טיפה מעלה חום, אנחנו כבר בהיסטריה.
טיפה כבר, משהו כבר, מה, זה, שם מרחם, טיפה, בקטנה, לא אף אחד מישראל שכולם יהיו בריאים, אמן. דיברת אישה וחסר ילדים ולא לא קרסת, ודאי שכאב לו, ודאי, אין לנו ספק בכלל. אבל ראית ספר תורה קרוע ואתה קורס? אנחנו רואים בנות ישראל בשם ירחם, איך הן הולכות? זה שורף לנו את הלב. אני אומרת לכם, אנחנו צריכים לבכות, אנחנו צריכים לזעוק, זה לא הם, זה בגלל, אני אומרת לכם, זה בגלל התמימות שלהם. בנות ישראל הן תמימות. צערנו הרב, יצר הרב, בטיפה, במילה אחת, הוא הופך אותה למשהו אחר. לצערנו הרב, זה לבכות. זה לבכות. במילה אחת, זה חברה, איזה פה, איזה שם, איזה זה, משהו בטלוויזיה, פרסום, איזה, טק, נפלה, גמרנו. נפלה בשנייה אחת. נשים דעתן קלה, מה לעשות? אנחנו לא נחזיק חזק. הוא החזיק כל כך חזק, עד שהוא ראה ספר תורה נקרא, זהו. פה זה המשבר, פה זה המשבר. כמו שמסופר על אלי הכהן, שבזמן המלחמה עם הפלישתים, אז הפסדנו, ושני בניו של אלי נהרגו במלחמה, והרוח שלו לא נשברה. אבל כשבאו ואמרו לו שארון הברית, ארון האלוקים נשבע בידי הפלישתים, הוא נפל, נשברה לו המפרקת והוא מת. אמרו לו שני הבנים שלך מתו. לא נפל, הרוח שלו לא נשברה. אמרו לו, ארון האלוקים נשבע, גמרנו, זהו, נגמר, אין, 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 שום דבר. אנחנו מחזיקים מעמד. אנחנו רוצים גאולה, אנחנו צריכים להחזיק מעמד, להחזיק, להבין שאנחנו בסוף, אנחנו צריכים לתת את כל הכוח שלנו. את כל הכוחות שלנו. לדעת שאנחנו לא מתבלבלים, אסור לנו להתבלבל. אסור לנו לתת לאף אחד כמו לבלבל אותנו. לא להתבלבל בנות יקרות, אם השם הוא אלוקים לכו אחריו, לא לעצור. זה הזמן שלנו להתחזק בתורה, במצוות, בשמירת הלשון, בקדושה, זה הזמן. מי יודע איזה ימים יגיעו? מי מבטיח לנו? הקדוש ברוך הוא מותח את החבל. אל תתבלבלו בין אמונה לביטחון, אל תתבלבלו, ביטחון זה ביטחון. אמונה זה להאמין בשם, להאמין בכל מוצא פיו, כל מה שהוא אמר, כל מה שהקדוש ברוך הוא אמר צריך לקיים. כל מה שהוא אמר אני צריך, אני נעשה ונשמע, אנחנו מאמינים לך אבא, אנחנו מאמינים, לא משנה מה, לא משנה כמה זה קשה, כמה זה לא הגיוני בכלל, זה נגד בכלל מה שחינכו אותי בבית לפעמים. אף על פי כן, אני לא עוצרת. אף על פי כן אני ממשיכה, אף על פי כן כמה שזה קשה, אני ממשיכה, אבא אני תופסת בחבל. זה בסדר לבכות, זה בסדר להגיד השם, השם תן לי את הכוחות האלה, תן לי את האמונה הזאת. תן לי את היכולת לא להישבר. תן לי את הכוח, זה כמו שאמר אדמו"ר מצאנז, תן לי את הכוח, השם, תן לי את הכוחות האלה. שיוכל לפרסם את אמונת ייחודך בעולם, שאתה היחידי, זהו. שזה הוא ביקש כוח. אוי אוי אוי, בנות יקרות, סיפר הרבי חיים זעיד, שליטה, בפרשת חיי שרה, שהזמין אותו להיות בבית מלון בטבריה, על חברת קדישה, שהם ארגנו לעובדים שם. בליל שבת קודש, הוא מספר שהם ישבו בלובי של בית המלון, ולפתע הגיעה אישה מאורחי המלון, ניגשה אליי, וראיתי שהיא בוכה, שאלתי אותה מה קרה, היא אמרה, אני אשתו של אחד מאנשי הצוות של חברת קדישה, והגעתי עם בעלי, ואת הילדים השארנו אצל אחותי. והרגע התקשרו בבית החולים תל השומר, ובישרו לנו שהבת שלי, בת השש, נפלה על הראש ואיבדה את ההכרה, ועל אחד ישראל. אמבולנס פינה אותה לבית החולים, ואחותי התלוותה אליה, ואין לי מושג מה המצב שלה, אני חייבת לנסוע לבית החולים תל השומר, ולראות מה מצבה. אמרתי לה, אבל שבת, לא יכולה, אין. תל השומר זה בית חולים מקצועי, וגם אחותך נמצאת איתך. תגידי תהילים כאן. האישה אמרה, אני לא יכולה, אני חייבת לנסוע לשם, להגיד שם את התהילים. הרב של חברת קדישה שמע שהרב זעיד אמר לה לא לנסוע, ואמר לה, תעלי על מונית עליי ועל צווארי. תזמיני מונית אבל מחברה ערבית עם נהג ערבי. הוא התבסס על אחת מהתשובות של הציץ אליעזר, שם כתוב ש...
חיבוק של אימא זה חצי רפואה. מיד פקידת הקבלה שהייתה גויה התקשרה לחברת מוניות בבעלות ערבית והזמינה מונית. הגיע נהג והיא לקחה אותו לחדרה. הצביע לתיק שלה ואמרה לנהג, תוציא מהתיק שלי 750 שקלים. זה הסכום של הנסיעה. הוא הוציא מהתיק שלה את הכסף והם נסעו. היא נסעה ללא בעלה, לקחה ספר תהילים ואמרה תהילים בבכי. הרי חייה של ביתה תלויים מנגד. הם הגיעו לצומת לוי ליד קיבוץ לוי, ואז שהנהג עמד ברמזור הוא פנה אליהם ואמר לה, סליחה גברת, למה את בוכה? מה קרה? סיפרה לו את הסיפור. אמר לה נהג, גברת, מה את לא יודעת שכתוב? אפילו חרב חדה מונחת לצברו של אדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים, איפה האמונה שלך? אישה הייתה עמומה, מאיפה אתה יודע כאלה פסוקים? אמר לה נהג, מה זה גדלתי על זה, אבא שלי היה רב בטבריה. אבל לא שמעת על הרב אבוטבול, אני לא דתי, אבל אבא שלי היה רב בטבריה. היא אומרת לו, אישה, אני לא מבינה, אתה רב ערבי או רב יהודי? הנהג נפגע, אמר לה, בטח שאני יהודי, את ממש פוגעת בי שאת שואלת לי את השאלה הזאת. אמר לה, אישה, אבל רגע, אני הזמנתי נהג ערבי במפורש. אמר לה, הנהג, נכון, הזמנתם נהג ערבי, אבל פתאום אחרי שנאמר לו להסיע אותך, אז אשתו התקשרה, והוא לא יכל להסיע אותך, והוא הביא לי את הנסיעה. אמר לו, אסור לי ניסוע עם נהג יהודי בשום פנים ואופן, תפתח לי את הדלת, אני יורדת עכשיו, אמצע הדרך. תפתח לי את הדלת, אני עכשיו יורדת. היא ירדה באמצע הצומת של קיבוץ לוי, גבעת אבני. הנהג עשה פרסה וחזר לטבריה. והיא נשארה שם בצומת בין שמיים לארץ. בעלה לא נמצא איתה, הבת שלה בתל השומר, והיא לא יודעת מה מצבה, השעה הייתה 10:30 בלילה, ליל שבת. חסרת עונים, רואה בתים מוארים, היא מתחילה ללכת ברגל. עכשיו יש לה עוד סיבה לבכות. היא נמצאת במקום לא מוכר, שאין לה מושג מה המצב של הבת שלה. אישה אחת ישבה במרפסת והבחינה בה. היא ניגשה אליה ושאלה אותה, גברת, מה קורה? איך את... ירדת עם מטפחת, אישה דתייה, איך... מה את עושה פה? סיפרה לה את כל הסיפור. אותה אישה אמרה לה, בואי תיכנסי אלינו הביתה, אנחנו אנשים חרדים, תהיה אורחת שלנו השבת. לא הייתה לה ברירה. הלכה אליהם והייתה שם כל השבת, שבת של חיזוק, כל בני הבית קראו תהילים. מוצאי שבת, כשהבחינה שיצאו שלושה כוכבים, מיד התקשרה לאחותה. אחותה אומרת לה, תהי רגועה, ברוך השם, הכל בסדר. היא הגיעה במצב קשה ללא הכרה. אתמול בלילה קרה נס, בשעה 10:30 בלילה היא התעוררה, בדיוק בשעה כשהיא ירדה מהמונית. בשעה 10:30 בלילה היא התעוררה. היא הייתה עמומה, זאת בדיוק הייתה השעה בה היא ביקשה מהנהג שיפתח לה את הדלת וירדה בצומת גבעת אבני. בדיוק כשהיא עשתה מסירות נפש, בנות, בדיוק באותה נקודה שהיא עשתה מסירות נפש. קדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו לעשות המסירות נפש, בנות יקרות, ולהחזיק חזק בחבל. להחזיק חזק, בנות יקרות. ומה שהתורה מבקשת מאיתנו, להחזיק חזק בחוקים, במשפטים של הקדוש ברוך הוא. לא לעזוב באמצע. לא לעזוב באמצע. נגיד לקדוש ברוך הוא, השם אנחנו איתך, השם אנחנו לא עוזבים, השם אנחנו לא עוצרים, אפילו לא לשנייה. היום לצערנו הרב אנחנו רואים ירידה מפחידה. רואים ירידה מפחידה של אנשים שיורדים מהדרך, ואתה אומר, כאילו, איפה זה בא? מאיפה זה בא? המצב לא פשוט, בנות, המצב לא פשוט. הוא לא הולך ויהיה כאן, אנחנו מתקרבים עוד לשבועות בעזרת השם, חג מתן תורתנו, צריך לקבל את התורה לא רק להגיד שקיבלנו, גם בפנימיות וגם בחיצוניות. אתם מכירו תמיד את הסיפור שאני מספרת לכם על התחרות שעשו על כיסויים של ספר תורה באיזה עיירה רחוקה ברוסיה. ויום אחד עשו תחרות וכל אישה הלכה ותפרה ועשתה כיסוי מהמם יפה לספר תורה. ועשו, בדקו, הרב עבר ובדק ובחר כיסוי אחד לספר תורה, כיסוי אחד שהכי מוצא חן בעיניו. והגיע היום ועשו טקס רציני וכולם באו לראות איזה כיסוי יפה עם הכנסת ספר תורה ואמרו לאישה בואי תכסי את הספר תורה. היא באה לכסות את הספר תורה, היא מלבישה את זה על הספר תורה ומסתבר שהכיסוי הוא קצר. קצר, לא מתאים. והיא התחילה לבכות, היא מושכת מפה, מושכת משם, מושכת והרב אומר לה צדיקה זה לא.
והיא מושכת, מושכת, לא, אומר לה, רב, אני מצטער, זה לא, תביני, הכיסוי קצר מדי, הוא לא מתאים באורך. ונותן לי בבקשה עוד פעם לנסות. נסעה, מושכת, מושכת, לא עוזר. אומר לה, רב, תוותרי על זה, אין מה לעשות, הכיסוי קצר מדי. אמרה לו, יש לי הצעה בשבילך. אמר לה, מה? אמר לו, אולי נקצר את הספר. אולי נקצר את הספר. הנמשל הוא לחיים שלנו. לפעמים אנחנו רוצים להתאים את התורה לחיים שלנו. לפעמים אנחנו רוצים להתאים את התורה לחיים שלנו. לא, זה לא הדור. נכון? שאני מנהלת בית ספר, למה את לא מרשה גרביים שחורות? לא, זה לא הדור. למה את פוסקת הלכות? למה את פוסקת הלכות? לא, זה לא הדור. למה מי שם אותך להיות פוסקת הלכות בכלל? מרן קניבסקי, יש לנו רבנים, יש לנו גדולים. לא, מה פתאום? כדי כמה אנחנו רוצים לקצר את הספר? להתאים אותו אלינו? נכון? כמה אנחנו קצרות החצאיות? נכון? עוד סנטימטר. אני קוראת איזה שיר למעלות, עולה, כל שבוע היא עולה חצאית, עוד סנטימטר, עוד סנטימטר, עוד, עוד, יאללה, עולה, תעלי. נעלה, נעלה. בסוף מה נשאר? במקרה הטוב חצאית מיני. צערנו הרב. אבל לא מאשימה, מאשימה את ההנהגה, את ההנהגה של כל המנה, יש כאלה, לא כולם חס ושלום, מעלות צדיקות. אלה שאוחזות ואומרות, לא, מותר, למסר השנירר עליה השלום, הצדיקה, הרשתה את הדברים האלה? היא לא הרשתה ללכת עם צבע רגל בגרביים. שהן מנהלות, מתווכחות עם הילדות, מה פתאום, את עשי מגרביים כאלה, את עשי מגרביים כאלה, את עשי מפה, את עשי עם חצאית ארוכה. מאיפה יש לך את האומץ הזה לעמוד ככה להגיד דבר כזה? בת ישראל מתחזקת, שבי בשקט. כמו שתקבלי מן הדוגמה, תקבלי מן המוסר. כמו שתקבלי מן המוסר, את עוד מורידה אותה? המצב לא פשוט, בנות, אם אנחנו לא נחזיק חזק בחבל, בחבל של התורה, בחבל של הקדושה. נחזיק בשולחן ערוך. לבדוק השם, איפה אנחנו לא מזייפים, איפה אנחנו לא עובדים על עצמנו שאנחנו דתיים. רק כל השירים הפסולים, כל השירי העגבים האלה, שם ישמור, אנשים חרדים, חובשי כיפות, איך אתה שומע שירים כאלה? על מי אתה, איפה אתה מדומיין? מה אתה רוצה, קודש? מה נראה לך שהמשיח יבוא, אתה תשמיע לו את השירים האלה? שהוא יבוא לך בריקוד וברינה עם השירים האלה? מאיפה הדמיונות האלה? מאיפה הדמיונות? מאיפה זה בא לנו? ולא תטעו, בנות, השטן עומד למעלה ומקטרג. עומד למעלה ומקטרג, אמרתי לכם את זה. גם בשבת האחרונה אמרתי לכם. שבלעם הרשע אמר לבלק, אל תעבוד קשה, אתה עובד קשה. אתה עובד קשה, אתה רוצה חס ושלום לגמור את עם ישראל, יש דרך אחת. מה הדרך? תתחיל להוריד להם את הגרביים. תתחיל לקצר להם את החצאיות, קצר להם את השרבולים, תפתח להם את הכפתורים, נגמר הסיפור. זהו, גמרנו. אני צריך להכניס רגל, גמרנו, נגמר הסיפור. גמרנו, נגמר הסיפור, הכניס רגל. לא צריך לעבוד קשה. בונים טילים, אסטרטגיות, פצצת אטום, מה אתה עובד קשה? מה אתה עובד קשה? יש דרך אחת. שים להם כל היום, תמרח להם לקים אדומים. גמרנו. סליחה, אני לא מקבלת פה על אף אחד, דברת אל עצמי. זה הדם, מה לעשות? זה הדור, מה נראה לנו? שלא ידון אותנו בשמיים על זה? שלא יבוא איתנו בחשבון על זה? שאין דין ואין דיין, וכמה אנחנו נבכה אחר כך שהחמצנו? כמה אנחנו נבכה על זה? 20% אמרו לקדוש ברוך הוא, השם אנחנו איתך. השם, האהבה שלנו אליך היא לא תלויה בדבר. וזה השם אומר, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, והכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה, אני זוכר לכם תהליכה כשקשה. אני זוכר לכם את הלימוד תורה כשקשה. אני זוכר לכל האברכים הצדיקים ואת הנשים שלהם והילדים שלהם, אין אוכל בבית, הם מחזיקים בתורה. אני זוכר לנשים הצנועות שהן מזיעות, אני זוכר להם את הזיעה הזאת. אני זוכר לכם שאתם עומדים מול כל החברה ואתם
מקבלים ביזיונות, ואף על פי כן אתם עומדים בפרס וממשיכות ללכת בצניעות, אף על פי כן אתם ממשיכים לשמור שבת, אף על פי כן אתם ממשיכים ללכת לשיעורי תהילים ולהגות בתורה ולשמור על הגחל, ואתם לא עוזבים. השאלה היא באיזה צד אנחנו, באיזה צד אנחנו, אם אנחנו הולכים עם הקדוש ברוך הוא עד הסוף, ויגיעו ימים חס ושלום לאף אחד מישראל, ימים שיכולים להיות קשים, ימים שיכולים להיות לא פשוטים. השאלה אם אנחנו נמשיך, אנחנו נעמוד בפרץ, אנחנו נחזיק חזק, בנות, אנחנו נחזיק חזק, אנחנו לא נעזוב. תמינו היו צדיקים כאלה בשואה הארורה שהחזיקו, הם קיימו את השולחן ארוך, זה נשמע לכם הגיוני? לקיים שולחן ארוך, לקיים קידוש לבנה? לקיים קידוש לבנה? זה פחד פחדים. סופר, אדמור מלצן סופר שהיה לו פרוסת לחם אחת בשבוע. הוא אומר, היה יושב עם עצמו ואומר, מה ישמח יותר את השם, שאני אוכל את הפרוסת לחם עכשיו, או שאני אוכל אותה בשבת? מה ישמח אותה, את השם יותר? איך אתה חושב על דבר? מה זה, זה, מה, איך? איך? מה ההתלבטות שלנו? איזה קפה עם עוגה אני אוכל בבוקר, אה? יעלוש, את העוגת שמרים שיעל שלך לי, או את הקוסקוס שיעל שלך לי? איך, איך? בסדר. תודה תקרות, עשו לדעת שאנחנו מחזיקים חזק, לא משנה מה, אנחנו לא עוזבים את החבל, גם אם זה כואב, אם זה קשה, גם אם חם לי, גם אם חם לי, גם אם אני מזיעה, גם אם כולם לועגים לי וצוחקים עליי, אף על פי כן, אני איתך באש ובמים הבא, אני מוסרת נפש, אני מה-20% שאומרת נעשה ונשמע, אני חיה, אומר הרמב"ן הקדוש, האדם חייב לחיות כל יום לשמוע את הציווי הזה. נעשה ונשמע, לזכור את הנעשה ונשמע, לזכור את הנעשה ונשמע, אומר לנו רש"י הקדוש, מה זה, מה, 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 מה נאמר שם? החוקים והמשפטים, שאף אחד לא יעבוד עליכם, שכן אומרים לי מה פתאום, מה החוקים, מה עזבי אותך, תגיד לי מה נסגר איתך, כל התורה שלנו זה חוקים, כל התורה שלנו זה משפטים. דוד המלך, מה הוא לא אמר? סמר מפחדך בשרי וממשפטיך יראתי, מה הוא לא אמר? אני לא מבינה את זה, מה, רק אני לא, רק, אנחנו מבינים את התורה, אני לא מבינה. הוא אומר, זה חצופה אחת, אומרת, יש פה, יש לנו אמנה, אמנה. את הרפורמית, תגידי, את האמיתית? מה, מיד, הוצאנו את החוט, אבל צערנו, הם מפילים הרבה כאלה. שם ישמור, תדעו לכם שיהיה הפרדה מוחלטת, העם שלנו היום נחצה לשניים, יש הפרדה מוחלטת מי לשם אליי, אל תהיה שחקן, קשה לך, תפלל אליי, אני אעזור לך, אל תהיה שחקן, תחזיק חזק חזק בחבל. סופר בנות יקרות, בעיר קרקה, בעיר קרקה בנות יקרות, סופר שהיהודים שם באיזשהו שלב מסוים שהתחילה כבר השואה הארורה, לצערנו הרב, היה יהודי אחד שקראו לו רבי הרש, היה לו בית עם הרבה ילדים, ביניהם נערה אחת בשם רייזל, סיפרנו על זה בשבת, וכל הנאצים כבר מסתובבים ברחובות, כבר עושים את היהודים מהבתים, בלגן רציני והמצב לא טוב, יהודים בורחים ממקום למקום. עדיין לא הייתה אפשרות לברוח. והוא לא ידע אם לברוח או לא לברוח. ליד הדירה של רבי הרש התגורר גוי. ליד הדירה של רבי הרש התגורר גוי. ולמרבה הצער, הילדה רייזל הסתובבה לא מעט בבית של השכן הגוי ושיחקה עם בני הבית. ויום אחד השכן פונה אל רבי הרש ואומר לו, אתה יודע היטב את מצב היהודים כיום, ועוד מעט לא יישאר זכר ליהודים. ידידי היקר, היינו שכנים טובים במשך שנים רבות, אבל עכשיו לאור המצב אתה יכול עוד לברוח. אבל שמע לעצתי, אני מוכן להציל את אחד מהילדים שלך, להסתיר אותו בבית שלי. אך תנאי אחד אני מתנה עמך, שתיתן לי תמורת זה את ביתך ואת קורת הגג שעל ראשך במתנה. חשב לעצמו רבי הרש, אמר שיקח את הבית, שיקח מה שהוא רוצה, כך שאני או לפחות אחד מבני ביתי יישאר בחיים. אמר לו, ואיזה ילד אתה רוצה לקחת? אמר לו,
את הילדה רייזל. נראה שכבר היה מוכן עם התשובה שלו מבעוד מועד. ואז הוא אמר, היא כבר בת 12 ותהיה לנו תועלת רבה ממנה, היא תוכל לעזור לנו בניקיון, בבישול, יש לה ידיים טובות. אמר לו, אולי תוכל להציל עוד שניים מהילדים שלי? אמר לו, אני לא יכול. תגיד תודה שאני לוקח גם אותה. ביום אחד קמו האבא, רבי הרשל ואשתו ובני ביתו וברחו. לצערנו הרב לא היה להם לאן לברוח, וכל רב, כל רגע וכל שעה היו גורליים. ולצערנו הרב, לסוף מצאו את עצמם כולם באושוויץ. ושם עלו כולם ומתו על קידוש השם. רייזל הקטנה נלקחה לבית של הגוי. היא חשבה שהחיים לפניה, אבל היא טעתה טעות חמורה. בבית החדש שלה התחילו לענות אותה. בת ישראל יהודייה, היא עברה שם השפלות קשות ומרות, ושימשה אותם בדם ובזיעה כשפחה כנענית. התייחסו אליה בזלזול מחפיר. ובקושי רב קיבלה את מנת האוכל שלה. והיא כל הזמן חשבה לעצמה, אני רוצה לברוח. אני רוצה לברוח, אני חייבת לברוח מהבית הזה, להיפטר מהגיהנום הזה. כשהיא לא יודעת מה מחכה לה בחוץ, לקחה את הרגליים שלה באמצע הלילה וברחה. צערנו הרב, בנות יקרות, בעת מנוסתה הרגיש בה אחד מקציני האס-אס, שהסתובב ברחובות העיר ותפס אותה. וידה התגלגלה לאן שהתגלגלה עד שהגיעה למקום שרובם כמוה הגיעו לאושוויץ. שם עמדו המכונות הגדולות לשרוף לא על אף אחד מישראל. בדרך לא דרך הצליחה רייזל לצאת מלוא הערי ונשארה בחיים. לאחר מכן, בנות יקרות, היא נשארה לבד שכל בני משפחתה נספו בשואה והיא הייתה כבר בת 17. והיא רצתה רק לחזור לבית שלה בקרקה, וכך היא עשתה. בשארית כוחותיה היא נגררה עד קרקה, שם ניגשה לאחד מהמקומות לברר אחרי בני משפחתה, אבל הצטערה לשמוע שאביה, אמה וכל האחים והאחיות שלה כולם מתו על קידוש השם. משם היא נסעה לבלגיה. לא לפני שהיא אמרה, הסתכלה לשמיים ואמרה, אני גמרתי איתו. חס ושלום. אין לי שום שייכות ליהדות יותר. גמרנו. נסעה לבלגיה וחיפשה אחרי חיים חדשים, עד שמצאה שם אדם כמוה, שגם הוא איבד את כל משפחתו במלחמה הקשה, גם חסיד לשעבר. אבל הוא גם אמר, לא רוצה, אני גמרתי גם עם הקדוש ברוך הוא. עברו 12 שנה, שניים החליטו שהם עוזבים את היהדות. לא, כולם מתים בסוף, אבל זה לא נקודה. עברו 12 שנה אחרי המלחמה, והיא הייתה כבר בת 30, יום אחד אמרה לבעלה, בוא ניסע לטייל קצת בעולם הגדול. אמר לה להיכן, אמר לו לקרקה, אני רוצה לראות מה עלה בגורל העיר שלי, אני רוצה להיזכר בימי ילדותי, אני חייבת לבקר שם. השניים הגיעו לקרקה, התאכסנו במלון, ויום אחד הלכו לטייל ברחוב, ומצאו את עצמם מטיילים בדוכני השוק. כשהתקרבו לאחד הדוכנים, האישה התחילה לצעוק. צעקה בבהלה, ובעלה אמר לה, מה קרה לך? אמרה לו האישה, אתה לא רואה? הגוי הזה מוכר את השמנצ'ס שלו על שולחן העשוי מקרחים של שס. הוא שם שולחן, ועל זה היה צריך איזושהי במה כלשהי, וזה היה השס. אמר לה, נו, בעלה אמר לה, נו, מה את מתרגשת? אנחנו שנים לא מתנהגים כמו יהודים. אמרה לו, זה השס של אבא שלי. זה של אבא שלי, אני מכירה את השס הזה. היא לא חיכתה הרבה, ניגשה למוכר ואמרה לו, אני רוצה לקנות את השס. אמרה, זה לא למכירה. אמרה לו, אני רוצה את השס. אמר לה הרופא, אמר לה המוכר, אני לא מוכר את זה. היא התחילה לצעוק עליו. אמרה לו, אתה לא תגיד לי, אני רוצה לקנות את זה. כשראה המוכר שהיא מתעקשת, אמר לה, את יודעת מה, אני מסכים, אבל בתנאי אחד, שאת קונה את כל מה שיש לי, את כל התכולה של כל המחירה של היום שלי, את הכל את קונה. אמר לו, אין בעיה, אני קונה הכל. בלית ברירה, לקחה את השולחן עם השס, עם כל החפצים שלא ידעו מה לעשות איתם, לעבר בית המלון. האישה התיישבה ליד הגמרה, ליד השס, והדליקה נר, והיא ישבה ובכתה ובכתה ובכתה. אמר לה בעלה, מה כל כך מרגש אותך? מה קרה? האישה נגבה את הדמעות שלה ואמרה לו, תדע לך. להורים שלי לא היה להם קל. לא היה להם קל לגדל אותי, והקשר ביני לבין אבא שלי לא היה כזה טוב. אבל
אבא שלי עמל קשות לפרנסתו. כל היום הוא סחב שקים קשים ועסק בעבודה קשה ומפרכת. אבל יש דבר אחד שאני בחיים לא אשכח. כשהיינו נכנסים למיטה לישון והוא הגיע הביתה עייף ויגע ומותש מהעבודה, מיד היה מוסר נפש ויושב ללמוד בשס. הוא לא היה עוזב את השס, לא היה עוזב את הגמרא. ותדע לך שאת המחזה הזה אני לא יכולה לשכוח, את הניגון שלו, שהוא ניגן את הגמרא, שכל הזמן הייתי ישנה והייתי שומעת כל הלילה, הוא לומד גמרא והוא מנגן את הגמרא, אני לא שוכחת את זה. כל הלילה אני שומעת, רבי מאיר אומר, אביי ורבא, באותו זמן שהוא למד, הוא שכח מכל הצרות שלו, אין עניות, אין צער גידול בנים, אין עייפות, כל כולו היה בלימוד התורה. אם היית רואה את זה, גם אתה היית מתרגש. אבל אני מבטיחה לך, אני בחיים לא אעזוב את השס הזה. למחרת בבוקר קמה אישה ואמרה לבעלה, תדע לך שאני בקושי ישנתי כל הלילה, כי מה שלא הצלחתי להירדם, חוץ מרבע שעה אולי פה ושם, אני לא מצליחה להירגע, חשבתי הרבה ותדע לך, שאני החלטתי לנקום בנאצים האלה, יש לי נקמה אחת, הנקמה שלי תהיה שהילדים שלי ילכו ללמוד בבית ספר יהודי. אני אשלח אותם ללמוד בתלמודי תורה. כמה זה נשמע לך מוזר, אני רואה בזה את הנקמה המתוקה ביותר באכזריים הללו. ולא רק שאני אשלח אותם לבית ספר, הם עוד ילמדו בשס הזה, אתה תראה. אמרה אשתו, אני מתחילה חיים חדשים, חיים אחרים. אני לא אתן לגרמנים לנצח אותי ולא לרוצחים האלה. אני לא אתן להם את זה. אני גומר את הסיפור ואני הולכת לחזור בתשובה ולהצטרף לדרך של היהדות. אתה רוצה לבוא איתי טוב. לא, אנחנו מתגרשים. ככה אמרה לה. בעלה לא יודע מה לעשות עם הדברים האלה. אמר לה, תני לי לחשוב על זה יום אחד. עוד באותו יום פנה אליה בעלה בצהריים ואמר לה, חשבתי על זה כמה שעות ואמרתי לעצמי, הקשר בינינו הוא טוב ויש לנו ילדים טובים, לא כדאי שאנחנו נתגרש, אני לא רוצה לחתוך את החבל. אני איתך לאן שאת הולכת. אני איתך לאן שאת הולכת. ואומר ככה, זה שסיפר את הסיפור, באנטוורפן, האישה הזאת עדיין חיה היום, והשס הזה עדיין היום קיים בבלגיה. ודורות של תלמידי חכמים יוצאים מהם, ואני מכיר אותם באופן אישי. בנות יקרות, תבינו טוב מה מסירות נפש. שבן אדם ששוכח את הצרות שלו ואת הבעיות שלו ואת הקשיים בפרנסה ולא עוזבים ידיים, אנחנו לא עוזבים כמה שקשה לנו, וזה בכל ההיבטים, בכל הרבדים. אנחנו לא עוזבים ידיים, אנחנו איתך אבא. אז יש לנו קשיים בפרנסה, ויש לנו חלילה קשיים בשלום בית, יש לנו קשיים חלילה בבריאות, ולא משנה כרגע במה, וכל החברה צוחקת עלינו, וכל המציאות היא נגדנו הרי. זה מעל הטבע להיות היום חרדי, זה מעל הטבע לבחור בדרך של השם, ואף על פי כן אנחנו אומרים השם נעשה ונשמע. מי שיחזיק מעמד בנות יקרות, זה שאנחנו נגיד לקדוש ברוך הוא נעשה ונשמע. שאנחנו לא עוזבים את החבל אבא, החבל של התורה, של החוקים, של המשפטים, של ההלכות, של הקדושה, של הצניעות, אנחנו לא עוזבים, אנחנו איתך. באש ובמים, בקושי, בחום, בקור, בכלל לא רלוונטי אבא. ואיך נאמר, אלה הולכים בחושך, יראו אור גדול. בחסדי השם יתברך, בעזרת השם יתברך, נזכה כולנו להחזיק מעמד. שמיתן לנו כוחות לכל עם ישראל, לכל יהודי שרגלי אבותיו עמדו בהר סיני, שמיתן לנו את הכוחות, תקבל אותנו ברחמים, ובנינו בית מקדשנו במהרה בימינו, ויתבטלו כל הגזרות מעל כל עם ישראל, נזכה לראות רק ישועות גדולות, ונשיח צדקנו, אמן כן יהי רצון. מי יעלה בהר השם?